התוצאה היא רעה מאוד מבחינתנו. אני חושב שאנחנו לא צריכים לדבר על אליפות עכשיו, אנחנו צריכים לדעת לנצח, ואז בליגה כזאת צפופה אנחנו נוכל לדבר. נכון לעכשיו אין שום סיבה בעולם שאנחנו נדבר. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על המשחק הזה, אז החצי הראשון היה בסדר מבחינתנו. לבוא למשחק חוץ בבלומפילד זה לא משחק קל, והיינו צריכים לשחק בסבלנות כפי ששחקנו בחצי הראשון. בחצי השני אנחנו איבדנו ריכוז בכמה דקות, וב-2-0 זה מאוד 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 קשה לחזור. ולמרות שהגענו לכמה הזדמנויות, אני חושב שבחצי השני שיחקנו רע מאוד, וזה לא היה דומה למה שאנחנו רוצים. אני חושב שבהתחשב בכלים שהיו לנו, אני חושב שבחצי הראשון שחקנו כפי שאני רוצה. בחצי השני היה מאוד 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 קשה, במיוחד אחרי שהמשה נפצע וביקש לצאת, אז איבדנו מהמהירות שלנו. אבל אני חושב שאם אני מסתכל איפה טעינו, אנחנו לא הגבנו נכון. קיבלנו שני גולים מהמרכז בקלות, ידענו שהפועל תל אביב היא קבוצה שמשחקת מתפרצת מאוד מאוד חזק ומשחקת בסבלנות, ואנחנו לא ידענו להיות סבלנים כפי שהיינו בחצי הראשון. בחצי השני זה מאוד דמה למה שקרה לנו בקפריסין בחצי הראשון. לא היינו מספיק טובים, נקודה, חד וחלק, לא היינו מספיק טובים ולא הגבנו כמו שצריך. ולא עכשיו נתחיל לבוא ולחפש תירוצים כי אין שום טעם. צריך מהר מאוד לייצב את ההרכב. אני מאמין שעד הדרבי יחזרו שחקנים שלנו ונוכל להיראות יותר טוב ויותר חזקים. בגדול אנחנו לא היינו מספיק חזקים עם כל מה שמשתמע מזה בחצי השני. דיברנו וניסינו לתקן את הדברים שלא היו טובים. בגדול דיברנו על משחק הגנה, על אגרסיביות. לצערי כל הדברים האלה גם חזרו היום, במיוחד בחצי השני. בחצי הראשון היה בסדר גמור מבחינתנו, אבל משחק כדורגל נמשך 95 דקות וצריך לדעת להיות חזק בכל דקות המשחק, ואנחנו לא עשינו את זה.